אוקיי, אז מה קורה חברים? כאן ואנג'י, בסרטון חדש לערוץ. והיום אנחנו נשחק באטלגראונד. אבל שנייה לפני הכל, אני רוצה, תעשו סאב ולייק, ובואו בינתיים נמשיך, כן? אבל כדאי שתחכו לסוף הסרטון הזה ספציפי, כי אני הולך לשאול אתכם כמה דברים במהלך הסרטון, אבל בסוף זה הדבר האמיתי שאני רוצה לשאול אתכם ברצינות. ולפני כמה זמן, חברים שלי שאני מכיר, שזה חלקכם, אני מכיר, שאלו אותי אם אני עושה ולוג בסוכות. כן, היום סוכות, אז לפני הכל חג שמח לכולם. כן, אני כן הולך, what the fuck, מה זה היה הבאג המטור? אני שונא שאין לי אינטרנט. זה דופק את כל המערכת. זה מעצבן. תאמין, אם אתם רוצים באטלגראונד, אתם תצטרכו לדעת, אתם צריכים להתחיל לספוג, מה שנקרא, הרבה, אין מצב שהווי-פיי שלכם עובד חלק. אלא אם כן אתם סינים שיודעים לעשות משהו, או האקרים שיודעים לטפל בדברים האלה, אבל לא נראה לי שחלקכם כאלה. אבל כן, אם אתם כאלה, בואו אליי, תעשו לי את זה, כי אני שונא את זה שאני נשבר לי, אז זה באמצע שאני במשחק. כי גם את האמת, שאתה באמצע משחק של באטלגראונד, ואתה חשוף, זה גם מאוד מסוכן. יכולים להרוג אותך, ואז אתה סתם תתבאס. כאילו, אתה לא תתבאס, אבל כאילו כל מה שעשית היה לחינם בעצם. לא יודע. אני הייתי מתבאס אם הייתי באמצע איזה ברד זון, ואז היו נופל עליי זה, ויש לי בעיית אינטרנט. זה היה מאוד מבאס אותי. כן, השאלה שלי זה עוד מעט הבלק פריידיי. בלק פריידיי. ושמעתי שיש הזלה, הנחה בכל הסטים כמעט, אז יכול להיות, אני לא מבטיח, יש סיכוי שזה יהיה משחק אחד. יש סיכוי שאם המשחקים יהיו זולים יותר ממה שהם עכשיו, שאני אבדוק אותם עכשיו, ואבדוק אותם בבלק פריידיי, אני אגיד לכם עכשיו, אתם תצטרכו להגיד לי בתגובות שתי משחקים, ואם הרוב יגידו שזה אלה המשחקים, אז אותם אני אבחר, אבל לא בטוח שאני אקנה אותם, כי אתם יודעים, זה גם עניין של כסף כמובן, אז אנחנו צריכים לברר כמובן, זה כמובן יהיה בבלק פריידיי, כי למה אני מבקש שתי אלה? כדי לגדול, לפתח את הערוץ, לעשות עוד דברים חוץ מ-Overwatch, Battleground וכולי וכולי, כי מה זה, אם אתה עושה תוכן קבוע זה כבר לא מעניין, אתה צריך לגוון, ככה זה יהיה הרבה יותר מעניין. אבל זה גם מה שרציתי להגיד. אוקיי, אני תכף אגיד את הקטגוריה, אבל נכון שאני תמיד מוריד או אתם מורידים את תוכנת צילום בחינם, זה מראה לכם בהתחלת הסרטון את הסם, או באמצע הסרטון, או בכל הסרטון בעצם, את השם של התוכנה. אז איך אני בעצם לא רואים אצלי את התוכנה? אולי אתם תצחקו שזה יכולה להיות תוכנה מאפן, אבל לא אכפת לי מה אתם אומרים. אז התוכנה ממש נוחה לי, ואם היא נוחה לי אז זה טוב אם זה נוח לי. כי אם זה נוח לי זה מושלם. ואני גם אומר שלכם ממליץ אותה, אבל זה לא הסרטון של תוכנת צילום. הסרטון הזה זה של באטלגראונד. אז אני עכשיו אגיד לכם את קטגוריית משחקים שאני חושב שהם הכי טובים, וימליץ שאתם ממליצים עליהם, תכתבו. 1. טרריה. 2. סאבנוטיקה. 3. סליים ריינג'ר. 4. סופר הוט. 5. CSGO. ו6. אבא ובן. אני בטוח שרובכם מכירים אבא ובן, אבל אני לא בטוח אם להגיד מה זה, כי אני לא יודע איזה
ילדים באיזה גילאים מסתכלים על הערוץ שלי, אז עדיף לא להגיד. אבל כן, תגידו לי איזה משחק אתם הייתם מעדיפים שאני אקנה. שתי משחקים שאני עדיף לי לקנות. כן, אבל זה לא קשור, זה גם הסרטון, אני צריך להתחיל להתקדם לזון. כן. אז, כן, כמו שאמרתי, אני הולך לעשות ולוג, אני הולך לעשות ולוג בסוכות, של כל הדברים שאני הולך לעשות, ואז אני הולך לערוך את זה, אבל זה לא יעלה בדיוק בזה, אני הולך לערוך את זה בתוכנה אדובי פרימייר, כי עוד מעט הכל יסתדר ואני אוכל לקנות את הדברים, אבל הכל בזמנו כמובן. שום דבר, בוא נגיד, כל דבר שאתה רוצה עדיף לחכות זמן, כי לך תדע, אולי זה יהיה מחירים יותר טובים מחר או אחר כך, כאילו בעבר, או בעתיד, סליחה, לא בעבר, עבר זה קודם. אבל מה אני מדבר איתכם עכשיו על דקדוק, או לא יודע, אוריינות ועל זמן ועל זה לא משנה. אני לא בשיעור עכשיו. בוא נגיד, עכשיו אם נגיד קניתם באטלגראונד, עכשיו זה עולה 100 שקל. לכו תדעו, אולי בבלק פריידי זה יעלה $10. זה הנחה דווקא די שווה, לא? תמיד עדיף לחכות, לא יודע, סטים תמיד בבלק פריידי עושה הנחות, וגם אם אתם רוצים בעצם נגיד כמו רייזר, מיקרופונים, כל מה שאתם רוצים להזמין מאמזון, גם בבלק פריידי יש הנחות, כפי שאני יודע לפחות. אז כן, עוד מעט, בערך עוד 4 דקות כזה, או יותר, תלוי כמה זמן אני ארצה להמשיך טיפה, אם אני ארצה טיפה להמשיך או לעצור, זה בחירה שלי, אבל כן, אז אתם זוכרים את זה, תכתבו לי בתגובות וזה עניין רציני ואל תעשו מזה צחוק, כי אם תעשו מזה צחוק אני יודע איפה אתם גרים וזה יהיה סוף שלכם, סתם לא. אבל כן, ברצינות, אני באמת רוצה שתגידו לי איזה משחקים כדאי לי, תכתבו את זה בתגובות. אבל זה לא הסוף. הסוף היא באמת משהו שאני באמת מתכנן עליו כבר די הרבה זמן, אבל די קשה לי להשיג אותו. אין לי אינטרנט. שוב פעם נפל לי האינטרנט. אבל זה, כמו שאמרתי, שאתם קונים באטלגראונד, תעשו חושבים אם יש לכם אינטרנט טוב. כי אם אין לכם אינטרנט טוב, אתם נדפקים מאוד. וזה לא רגיל לי, וכן, בוא נגיד, באטלגראונד יריץ לכם את זה טוב, גם עם אינטרנט טוב וגם עם מחשב שאתם צריכים שיהיה לו טוב. אז בוא נגיד, אל תקנו באטלגראונד בחיים למחשב נייד. זה לא יעבוד לכם בשום הכוח שבין מחשב נייח לבין מחשב נייד הוא גדול. לא גדול מאוד, אבל הוא גדול. אני לא יודע מה הגודל, אבל אני יודע שהוא אני יודע שמחשב נייח יותר חזק, יכול להריץ. בוא נגיד, אם תקנו, שנייה עובר פה מטוס, לא אצלי בחוץ, פה, כן? תצטרכו, זה הליבה, מה שנקרא Core i, לא, אני לא רוצה, אני עכשיו אני אדבר בשפה שלכם ולא בשפת המחשבים, מה שנקרא. אתם תצטרכו שהכל יתאים בעצם להריץ את זה. כאילו, נכון, לי יש בעיית אינטרנט, אבל זה מריץ לי את זה חלק. כאילו, האינטרנט לא עובד חלק, אבל את זה מריץ לי חלק. לגמרי. כן, אז אני עוד דקה אחת גומר את הסרטון, בעצם רוצה לשאול אתכם שאלה. אני עוד שנייה גומר, אז אני כבר אשאל את השאלה. אני מקבל סט של רייזר לבר מצווה, רוב שיקויים, וזה לא השאלה שלי, אבל אני רק מתקין את זה, ואני מקבל מצלמת, איך קוראים לזה? מקווה לקבל מצלמת אינטרנט, שזה לראות אותי בפייסקאם, כן, אבל זה לא מה שרציתי לדבר עליו בכלל. מה שאני רציתי, השאלה שלי, זה
איזה מיקרופון כדאי לי. אבל אני רוצה באמת שתיקחו את זה ברצינות, ומה זה ברצינות? אני לא עושה מזה צחוק, כי זה, אני אולי ערוץ שרטן כביכול, כפי שאתם אומרים, או ערוץ קרינג' מדי, אבל זה לא יוריד לי זה לא מוריד לי את המוטיבציה. הזקן שני עתיק פעם אמר לי, מה שאתה עושה, מה שאתה מרגיש טוב לך, הוא טוב בשביל כולם, ולא טוב בשביל כולם, ואם אתה נהנה מזה, זה הדבר הכי מספיק בשבילך וזה מספק אותך, זה הדבר שאתה צריך לעשות. להיות דבוק במטרה, וזה לא מה שאני רוצה לדמיין אתכם עכשיו. זה לא משנה מה שהוא אמר. אמר מה שהוא אמר, אבל הוא... כן. מה שאני רוצה בעצם לשאול אתכם, על איזה שני מיקרופונים שאני שמעתי שהם הכי טובים, אתם ממליצים לי איזה אחד מהם, או אם אתם מכירים מיקרופונים יותר טובים, גם תמליצו עליהם. אוקיי. אבל מיקרופונים למחשב, לא כאלה מיקרופונים כמו של האוזניות. אוקיי. הראשון, שמעתי בלו יטי, יש את זה לכל מיני יוטיוברים, או נערף. כדאי לי לקנות עם כל הציודים כזה שזה באוויר ועם מסנן רעשים כמו וכאלה, כאילו נשימות וכאלה. או לקנות טרייזר עם מסנן רעשים. כי בסרטון זה לא טוב שאין מסנן רעשים, כי הכי חשוב בערך במה שאני חושב זה שישמעו אתכם חלק ולא שישמעו אתכם עושה את כל הדברים האלה. אז כן, זה היה הסרטון שלי, ואני מקווה שתיקחו את זה ברצינות וגם תענו לי על השאלה של המשחקים. אז עד כאן היה ואנג'י, מקווה שנהנתם, נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.